אז הנה אני לא מאופרת, צרודה ולא מיופייפת. הנה אני כבר מראה לכם התחלת ארוחת הבוקר שלי. אני שמה קצת חלב קוקוס לפי ההרגשה, מה שמתחשק לי. אני נורא אוהבת חלב קוקוס. עכשיו אני הולכת לשים 2 בננות. שתי בננות בשלות. ומושלמות. תראו איזה יופי. איזה כיף. תענוג. אני הולכת לשים תפוח. מה שאתם שומעים ברקע זה את המורה המטריפה שלי ההתגלמות המוטרפת והמשגעת שאני פשוט כל כך אוהבת אותה. היא פשוט היא פחות או יותר עושה מה שאני עושה כרגע, רק שהיא מאוד בתחום של התעוררות רוחנית, והיא מדברת על מה שבא בצורה מאוד אסוציאטיבית, ואני מאוהבת במה שהיא מייצגת, מאוהבת במה שהיא מייצגת ומאוהבת בחיים ובכל דבר, פחות או יותר כרגע. אני חייבת להעיד על עצמי שאני אף פעם לא הרגשתי טוב כמו שאני מרגישה היום. טפו טפו. אני בהודיה מלאה ואינסופית למה שאני מרגישה כרגע. אהבה היא הכל. עכשיו אני רואה ומבינה כמה שאהבה נמצאת בכל, כולל בחולי ובכאב, בעיקר בחולי ובכאב, בעיקר כשכואב לנו. זה הכל אהבה. זה כשמתחילים להבין את זה, אז פשוט מתחילים לשחרר את הפחד ומתחילים לחיות יותר בקבלה, זה התהליך שלנו. כולנו צריכים לעבור את התהליך הזה בשביל להתעלות מעליו ובשביל להבין למה הגענו לכאן. אנחנו הגענו לכאן בשביל לחוות אהבה בכל הצורות והדרכים שלה, בכל דרך שהיא מביעה את עצמה, גם אם זה מרגיש לנו ככואב וכאב הסבל אגב, הסבל הוא לא חלק מהכאב. הסבל זה בחירה שלנו. הסבל קורה כשאנחנו לא מוכנים לקבל את המציאות כמו שהיא ואנחנו נלחמים בה. וכשאנחנו לא קשובים לעצמנו באמת, אנחנו מתחילים להרגיש את הסבל. אז הסבל זה חלק מהאהבה, עד שאנחנו נלמד להתעלות מעל הסבל, עד שאנחנו נלמד לקבל את מי שאנחנו, כמו שאנחנו, לאהוב את עצמנו. ואני חושבת שזה פשוט, זה המפתח. אהבה עצמית וקבלה עצמית. גם בכאב, לקבל את הכאב באהבה, לא להתכווץ, לא להילחם בו, לא לחפש את התשובות ואת התרופות, לא, פשוט להיות עם זה. וכל מה שאני יכולה להגיד זה שאני הייתי שם, אז אני יודעת על מה אני מדברת. אני הייתי בכאב הזה, אני הייתי בחולי, אני הייתי
35 קילו, אני הייתי שם, אני הייתי בעולם הרפואה אני לא הייתי כל כך בבתי חולים, כי אני תמיד התנגדתי לדרך של הרופאים, ואני סירבתי להנחיות שלהם. אבל סירבתי להנחיות שלהם לא מהמקום הנוח, אני סירבתי להנחיות שלהם כשצלעתי עם ברך נפוחה, מלאה במים, שלד, עם צמרמרות ועם בלי אנמית לחלוטין ולא מאכלת שום אוכל ועצבנית ומפוחדת וכמעט בלי... איבדתי, כי הרגשתי שאני הולכת לאבד את עצמי, ובמקום הזה אני אמרתי לא, אני רוצה לעשות את הדברים בדרך שלי, ולא משנה מה תהיה התוצאה. לקחתי בחשבון שתכן שאני פשוט אמות.